שערים היום, השיטפון הגדול היה בנתניה, שם השיג המכבי נתניה ניצחון ביתי חשוב על מכבי הרצליה. הנה דיווחו של אמיר בר שלום. מסכת השערים נפתחה כבר בדקה השלישית. יובל אוחנה מוסר לשי חמטוב, ושי חמטוב רואה את תמיר דניאל בין שלושה שחקני הגנה, ודניאל מ-30 מטרים כדור אדיר לחיבורים של אלבז שקובע 1-0 להרצליה. בהילוך החוזר, כדור אדיר של דניאל. אלבז בהילוך החוזר ללא ספק מאחר בזינוק. בדקה ה-32 דראפיץ' לא מכוסה במרכז, בועט כדור שטוח לפינה הימנית של בלדב וקובע שוויון 1. בדקה 40 כדור עונשין להרצליה, ארצי ססון קובע מקרוב 2-1 להרצליה. בכדור העונשין של אוחנה, ססון מקדים את כל הגנת נתניה וקובע את תוצאת המחצית 2-1 להרצליה. רבע שעה לסיום המשחק, דראפיץ' ממשיך להפציץ, כדור עונשין אדיר מ-30 מטרים שעושה דרכו לחיבורים של בלדב וקובע שוויון 2. אבל גם עכשיו הרצליה לא אמרה נואש. בדקה ה-78 כיסוג לקוי של נתניה, ישראל כהן מעביר כדור לאמסלם, ואמסלם מקרוב קובע 3-2 להרצליה. לכדור הרוחב ואמסלם מקרוב דוחק פנימה. בדקה ה-83 פקר מעטל בהגנת הרצליה ומקרוב קובע שוויון בפעם השלישית במשחק 3-3. ואקורד הסיום של המשחק שייך למי אם לא שלובדן דראפיץ', כדור אדיר שלו בדקה ה-85 שפוגע בשחקן הרצליה וחודר פנימה, קובע את תוצאת המשחק 4-3 לנתניה. 3 שער מדהים לשחקן הזה, שלובדן דראפיץ'.